שלום לכם, כאן שי המנעולן, מנעולן במרכז, תיקון דלתות, פריצת דלתות, החלפת מנעולים, כספות, כל מה שקשור לתחום המנעולנות. אני מסביר פה עכשיו הדלת פלדלת, זו דלת פלדלת רגילה סטנדרטית. דלת פלדלת נקראת ככה ולא חייב שהיא תהיה רב בריח, פשוט היא מפלדה. רוב הלקוחות באים אלינו ואומרים אני צריך להחליף מנעול מכיוון שיש לי תקלה. הם חושבים שברגע שאנחנו מחליפים מנעול אנחנו פותרים את התקלה. במצב הזה עכשיו שאנחנו נמצאים זה דלת שהיא בחוץ, שהיא בגינה והיא מקבלת הרבה שמש. התקלה שהייתה פה בדלת זה הייתה תקלה בצירים. מה שעשינו, הקבלנו את הדלת. כמובן הלקוח צריך להחליף מנעול כדי שיהיה לו מפתח חדש, אז באנו והחלפנו מנעול. בדלתות יכול להיות כמה וכמה בעיות, אם זה כיוון כמו שהראיתי לכם, אם זה צילינדר או מנגנון. פה במקרה הזה ביטלו ללקוח את הבריח תגבור, זה נקרא בריח תגבור. מפה היה יוצא מוט שנכנס למשקוף. זה מוט, הבריח תגבור עושה הרבה צרות. גם אם ביטלו אותו לא קרה כלום, כי מבחינת הגנה רק בפריצה אלימה של לום ניתן לפרוץ את הדלת, אז באמת זה קצת מקשה. אבל רוב הפריצות היום זה פריצות שקטות. מה שעושים, באים כמובן מין מכשיר כזה של פיקינג, כל מנעול פשוט שיש היום בדלת, הוא פותח אותו 7 שניות, 10 שניות, הגנב בתוך הבית. בגלל זה צריך תמיד להתמגן, לשים צילינדרים שהם מוגנים פריצה שקטה, שניתן לפרוץ אותם אך ורק על ידי קדיחה. זה כבר בפעם הבאה נסביר לכם על סוגי הצילינדרים ועל צילינדרים כמובן שהם מוגנים פריצה שקטה. לעוד טיפים תעקבו אחרינו. שי המנעולן, מנעולן במרכז, טלפון 054-20-100-27 בסוף.